סל קדושים. בשם ארגון הקדוש בחטבי הסלע, שמתוך אהבת ישראל והצלת עם ישראל מחבלי משיח, יוצאים במבצע של 1,000 פעמים לקרוא את הזוהר עד חג הפסח הבא עלינו לטובה. כל המצטרף לקריאת הזוהר יש לו חלק עצום בגאולת עם ישראל והצלת עם ישראל. אחים יקרים, אנא מכם לא לחכות, מיד להתחיל לקרוא את הזוהר וגם להשפיע על אחרים לקרוא את הזוהר. בזכות זאת, עם ישראל הקדושים יגאלו בחסד וברחמים. בני ישראל עולה לפניך.